יעמוד כאן עם פנים אליכם. במידה ויצא רכב, כמובן אנחנו נזוז, אבל כמעט אין תנועה סביב המחסום הזה, ויש המון תנועה של צליינים, זה טוב שאנחנו עובדים כאן. אנחנו נכנסנו למתחם של מנזר בנדיקטיני, על שם בנדיקטוס הקדוש, אחד מהמון המון קדושים ומנזרים, זהו מנזר גרמני, שאתם מכירים אותו אולי יותר בהר ציון, את האזור של דור מציון, כן, כנסייה ומנזר דור מציון, המתחם הזה זה המתחם הבנדיקטיני, גרמני, והאזור שלהם זה האזור שנמצא כאן, והמקום נקרא טבחה. מה זה טבחה? טבחה, אומרים החוקרים, זה שיבוש של מה שפעם היה כאן, במקום הזה, מה שעד היום אולי אפשר למצוא אותו, וזה שבעה מעיינות. הפטה פגון, הפטה, שבע, פגון, פגי, מים, מעיין, שבעה מעיינות, כן, המספר שבע, עוד נפגוש אותו, הוא מספר טיפולוגי, וזה לא שספרו שבע ואת השמיני לא הכניסו, אלא הרבה מעיינות. באמת, אם אנחנו נסתכל מבחינת המחקר על הפינה הצפון-מערבית של הכנרת, אנחנו רואים עד היום אזור של מעיינות, בעיקר מעיינות עם טמפרטורה קצת יותר גבוהה מהטמפרטורה של הכנרת, ואז מה קורה לדגים? הדגים באים לשם. זאת אומרת שמבחינת הדייגים זה אחלה מקום, זה הופך להיות מקום שרוצים לבוא אליו, ואיכשהו האפטפגון הזה, שבעת המעיינות, התגלגל לשם טבחה. אז זה הפירוש המקובל. יש פירוש נוסף, שהוא יותר פירוש של מורה דרך, שטבחה זה מלשון מטבח, כן, כמו מזבח או הכנת ארוחה, כי אנחנו עוד מעט נעסוק כאן כמובן באוכל. וזה מביא אותי באמת לקרוא את הסיפור הבא. ויצא וירא המון עם רב, ויהמו מאב עליהם, כי היו כצאן אשר אין להם רועה. כן, הדימוי של צאן ורועה, למרות הדייג יש גם דימוי של צאן ורועה, ויחל ללמד אותם דברים הרבה. ויהי כאשר רפא היום, כן, רש פי ה, רפא היום, היום התחיל לגמר, לערוב, ויגשו אליו תלמידיו לאמור, הנה המקום חרב, והיום רד מאוד. אוקיי, היום רד מאוד, אני מבין, אבל מה זה המקום חרב? עכשיו, מה אתם רוצים להגיד לי בזה? מה הכוונה המקום חרב? אין פה קיוסק. תסתכלו על הקיוסק הזה. אין פה קיוסק, המקום חרב. כן, המילה ביוונית זה הרמוס. הרמוס זה חרב, נטוש, לכן הרמיטים, הנזירים, שהולכים למדבר. שלח אותם והלכו אל החצרים והכפרים מסביב לקנות להם לחם, כי אין להם מה לאכול. יש לך פה אלפי תלמידים, שותים בצמא את דבריך, אבל יש גבול כמה זה הם יכולים לשתות בצמא, הם גם צריכים איזה פחית או משהו. תשלח אותם פה לכפרים, בוא נעשה איזה הפסקה של איזה שעתיים. ויען ויאמר עליהם, תנו אתם להם לאוכלה, מה אתם רוצים ממני? תנו להם לאכול. ויאמרו, אליו, נלך לקנות לחם ב-200 דינר וניתן להם לאוכלה? איך אנחנו, כמה השליחים בודדים, נצא ונביא אוכל לאלפי אנשים? כל אחד מאיתנו צריך לסחוב איתו קייטרינג שלם. ויאמר עליהם, כמה כיכרות לחם יש לכם? לכו וראו וידעו, לכו תספרו. ויאמרו חמש. חמש כיכרות לחם. ושני דגים. יש גם שני דגים. נשאר ממגדל. ויצב אותם לשבת כולם, חבורה חבורה לבדה, על ירק הדשא. וישבו להם שורות שורות, למאות ול50. מה זה מזכיר לנו? שרי מאות, כן, יש כאן המון... מה מזכיר? מזכיר את שרי מאות, שרי הלו... יש איזו חלוקה מעניינת של 150. ויקח את חמשת כיכרות הלחם, ואת שני הדגים, וישא עיניו השמיימה, ויברך, כן, הוא לא אוכל בלי ברכה, ויברך, לא כתוב שהוא נטל לידיים, אבל הוא ברך, ויפרוס את הלחם, וייתן לתלמידיו לשום לפניהם, ואת שני הדגים חלק לכולם. הספיק להם? הספיק להם. ויאכלו כולם ויסבאו. ויסעו מן הפתותים, מלוא סלים, 12 וגם מן הדגים. זאת אומרת, לא רק שכל ה-5,000 איש האלה סבאו, אלא גם אחר כך עוד לקח סלים ומילא 12 סלים ממה שנשאר. כל בעל מסעדה רוצה להתפלל ככה. והאוכלים מן הלחם היו כ-5,000 איש. עכשיו, הסיפור הזה הוא סיפור מכונן בברית החדשה. הוא חוזר 6 פעמים בכתבי הברית החדשה, ובשתי גרסאות, אחת 5,000, אחת 4,000.
אחת 5 כיכרות, אחת 7 כיכרות. אבל הסיפור שאנחנו רוצים לדבר עליו עכשיו, מעבר לסיפור הפיזי של להאכיל, הוא כמובן מה המסר. והשאלה שאני רוצה לשאול אתכם, איזה סיפור זה מזכיר לנו? למשל, אלישע, אוקיי. אמן במדבר. משה רבנו. אמן במדבר, משה רבנו. מצוין, מצוין. עכשיו, זה השערות יפהפיות, אבל הן לא צריכות להישאר בגדר השערות, כי ישוע בעצמו, בהמשך, אומר להם, אומר להם, תשמעו, אתם זוכרים את המן שמשה הכיל את בני ישראל במדבר? הוא הכיל את המן, אבל הם מתו אחרי 40 שנה. את המן שאני אכיל אתכם, כן? בלי צינות, זה הדברים שהוא אומר. את המן, אני האוכל האמיתי, אני המן שיאכיל אתכם. זאת אומרת, יש כאן בעצם החלפה של מה שהיה. אפשר לראות איזה החלפה, או אפשר לראות בזה ביסור, כן? התרמה, בטט. זאת אומרת, הסיפור שהיה במדבר, הוא בעצם מלמד אותנו מה יקרה כשהמשיח יבוא. מן המן למן דרי. זה מין גלגול של סיפור. והסיפור הזה הוא סיפור מכונן. והסיפור הזה מתחבר למקום שאנחנו נמצאים פה, ואם שנייה אני אתחיל את החוברת, את כל נשאר במקום איך שאתם. אני רוצה בפתחים להזמין עוד אורחת למסע שלנו, אורחת מהמאה הרביעית, אחת מהעולות רגל הראשונות שהסתובבו במקום הזה, קוראים לה אגריה, ואגריה הגיעה לכאן בשנת 381, היא כותבת את סיפור המסע שלה, ובסיפור המסע שלה, היא מגיעה גם למקום הזה. בואו נראה מה היא מתארת לנו למקום הזה. הספר נקרא מסעות ארץ הקודש של אורה לימור, שבה אורה לימור מכנסת בעצם את המסעות העיקריים מהתקופה הביזנטית. היא כותבת את הדבר הזה, ושם ליד הים שדה עשב ובו חצי רב ועצי תמר רבים. זה כל כך משתלב עם התיאור הזה של מקום חרב, של דשא כזה, מקום שאין בו יישוב, אבל יש בו עצי תמר, כי יש בו מעיינות. ולידם שבעה מעיינות השופעים כל אחד ואחד מים לרוב. בשדה הזה הסביע האדון את העם בחמישה כיכרות לחם ובשני דגים. ואכן, מן האבן שעליה הניח האדון את הלחם, נעשה את המזבח. זאת אומרת, יש קודם כל כבר אבן, כן, היא כעולת רגל, כבר היא באה למקום שיש לו כבר תרבות תיירותית צליינית, היא רואה אבן ואומר לה מורה דרך המקומי, הנה, את רואה, על האבן הזאת הוא שם את הלחם. וכאן אנחנו רואים דבר שראינו גם אצל ידידנו האחר, ומן האבן נוטלים הבאים שבבים לרפואה. כן, היה מנהג לחתוך איזה חתיכת אבן ולקחת איתנו הביתה לאירופה, ומועילי לרבים. כן, יוצא שם שהאבן הזאת היא כבר אבן קדושה. באיזה מאה זה היה? זה במאה הרביעית. אנחנו עוד מעט ניכנס למתחם, ובאמת נראה שהמתחם הזה, שהוא נחפר, התחיל לחפר בשנות ה-30 של המאה ה-20 על ידי הגרמנים, התגלו בו שתי כנסיות. כנסייה אחת מאוד משמעותית, כנסייה ביזנטית קלאסית מהמאה ה-5, אבל מתחתיה כנסייה קצת יותר קטנה מהמאה ה-4. אנחנו נספר את הסיפור כשניכנס לשם. אנחנו נתחיל ללכת, בתוך כדי ההליכה, אנחנו ניגש כאן לאיזה אבן מיוחדת שהובאה דווקא מהרי חברון. בואו ניגש לזה. למה לא היה פה יישוב אם ככה? בואי תראי, זה נכניב. זה כמו הקרוסל הדבות. בצורה מאוד מאוד מיוחדת, ואתם תגידו לי מה זה הדבות. זהו אגן טבילה, אבל אנחנו יודעים שמטבילים תינוקות. קצת גדול להטביל תינוק בדבר הענק הזה. אם אתם הולכים היום לכנסיות הקתולית ורואים שם את הבפטיסטריום, הוא ממש קטן. אז מה זה הדבר הזה? כמו בן סביה. הרמז שנתתי הוא שההטבלה היא בתקופה הביזנטית, ולכן התשובה היא אנשים מבוגרים. אנחנו מכירים את קונסטנטינוס, נביא הנצרות, כן, הקיסר הביזנטי, ואז מתחילה ההטבלה של מבוגרים. מבוגר צריך מקום יותר.
אוקיי, אנחנו יוצאים מכאן וקונים שמאלה לכיוון המתחם של הכנסייה עצמה. הכנסייה, כמו שאמרת, היא כנסייה מודרנית שנבנתה במאה ה-20, אבל היא נבנתה ממש בתבנית של כנסייה ביזנטית, ואנחנו מאוד מרחיבים, ואני לא רוצה רק לפני זה, אנחנו נעבור אותה. בואי תראי, לכי תראי מה יש לו בפנים. אפשר יהיה באמת לפתוח כאן קצת מעגל, סביב הסיפור הזה, הוא גם קשור באנגלית, אבל אם אתם שולטים בלטינית, אז האנגלית הזאת נראה לכם. ואנחנו רואים כאן כמה דברים מעניינים. קודם כל, אנחנו רואים את התרשים של הכנסייה המודרנית. כן, בשחור זה התרשים של הכנסייה המודרנית, שנבנתה ממש כמו כנסייה ביזנטית, ושוב, אני ארחיב על זה עוד מעט. אנחנו רואים כאן עוד משהו אדום, שזאת הכנסייה שנחפרה למטה, כי מצאו חלק מהפינות שלה מהמאה הרביעית. אבל אנחנו רואים כאן עוד דבר מאוד מעניין, וזה הדבר הזה שכתוב עליו, דרך הים, כן, דרך הים זה השם שהרומאים נתנו, אנחנו נקרא לזה הדרך הבינלאומית. הדרך הבינלאומית ממש עברה כאן לידינו. אז שתי משמעויות היום בסיור שלנו לדרך הזאת. א', משמעות קטנה, אתם רואים כאן שהפינה של הכנסייה החתוכה, הכנסייה הביזנטית גם שנבנתה כאן, היא חתוכה בגלל שהיא השיקה לדרך. אבל מעבר לזה, כשנגיע גם לכפר נחום ונדבר על זה שכפר נחום היא עירו של ישוע ושם הוא פועל בעיקר, ונשאל למה, אחת התשובות היא כי זה סמוך לדרך הראשית. זה סמוך לדרך הראשית, זה מאפשר לו כניסה ויציאה. כשנגיע לכפר נחום נוסיף עוד סיבות, אולי גם נדבר למה הוא לא קבע את טבריה כמקום שלו, כן? איזה עיר זה טבריה? אחלה עיר, נכון? היא נבנתה ממש כמה שנים לפני שישוע מתחיל לפעול, בשנת 20 פחות או יותר או 18. למה ישוע לא עושה את הבסיס שלו בטבריה? אחלה מקום, אחלה מלונות. וכמובן הדבר שאנחנו נראה בפנים, והוא דבר שהתגלה בחפירות, זה הדבר הזה, שבו אנחנו רואים סל, אני מסביר עכשיו, כשניכנס בפנים יהיה קשה להסביר, גם יהיה קבוצות, סל שבתוכו יש כמה לחמים? שלושה, ארבעה, חמישה. איפה החמישי? אמרת שיש חמישה. הלחם החמישי, אנחנו נראה שזה נמצא ליד המזבח. ובמזבח, כמו שראינו, לחם הקודש, זה הלחם החמישי, וכמובן שני דגים. וזה הפך כמובן להיות סמל מאוד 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 ידוע, ומכירים את הדבר הזה. מה זה הלחמים? זה הכיכרות העגולים האלה. עד היום במיסות, הכיכר לחם שמשתמשים בה היא עגולה, עד כדי כך שגלויה שמוכרים כאן, כן? היא כמובן לאלה שחוזרים אחר כך למקומותיהם בעולם, אומרת את המשפט הבא, שימו לב. אהבה היא כמו חמישה דגים, חמישה לחמים ושני דגים. זה תמיד קצת עד שאתה מתחיל לתת אותה לאחרים. מסר נוצרי, בסדר, אבל יפה. רומן, תחמד, תחמד. אז אני מקריא את זה תמיד באוטו וצלנים והם מתמוגעים מזה, זה כמובן דבר מדהים. אוקיי, אז בואו נדבר עוד שתי מילים על מה זה כנסייה ביזנטית ואז ניכנס. רגע, מה זה לחם פה? הלחמים זה העיגולים האלה. 1, 2, 3, 4. יש 4 עיגולים. אוקיי. זה 2 ומה זה החצאים? 1, 2, 3, 4. זה חצם בי. אוקיי, כנסייה ביזנטית. הכנסיות הראשונות בגליל בנויות בצורה מאוד מאוד סכמטית. והרבה כנסיות שאנחנו מבקרים בהן משמרות חלק מהדברים. כשהיינו בכנסיית הבשורה ראינו את הבזיליקה. אבל לא כך ראינו את החלקים שלפני. החלקים שלפני הם שניים. אחד זה האטריום החצר שאותה הכרנו גם עכשיו כשהיינו במגדלה, שבמרכזה יש איזו נקודת מים כלשהי, באר, מוקד מים, גם את זה נראה כאן. אבל לפני שאתה נכנס לכנסייה, יש מין מסדרון כזה. המסדרון הזה נקרא נרטקס, ויש לו חשיבות מאוד גדולה בנצרות, כי כל אותם שהם לא עדיין נטבלו לנצרות, לא רשאים לחצות את המסדרון ולהיכנס לכנסייה בזמן המיסה. זאת אומרת, אתה יכול להיות בכנסייה כשיש תפילות וכו', כשעושים את המיסה, כל אלה שהם מועמדים לגיור, כן, זה נקרא ביוונית קטחומנים, הם צריכים לחזור אחורה לנרטקס, לחכות שם עד שהמיסה נגמרת, ואז הם יכולים להיכנס. אז הנרטקס הזה, כן, אפשר כמובן לראות כאן את עזרת גברים, עזרת נשים, מיכל, דביר וכו', המבנה הזה מאוד משוחח עם המבנה של בית המקדש, ואז נכנסים לכנסייה, ובכנסייה עצמה, זו כנסייה בזיליקלית, דיברנו על זה ששולם תווך, סתיו משמאל, סתיו מימין, ויש בסוף אפסיס אחד או שלושה,
ומה שנראה כאן זה שיש גם שני מסדרונות לצד, ואז אני מקבל בזיליקה ושני מסדרונות לצד, ונוצר לי מין צלב כזה במבט על על הכנסייה. אפשר לראות אותו גם כאן, כן? נלך כאן בציר הזה, ציר מזרח מערב, יש עוד גג רעפים שחוצה צפון דרום, כשניכנס פנים אני אראה את זה, זה נקרא טרנספט, וזה כמו צלב. אז זה מבנה קלאסי, אז זה כנסייה שנבנתה במאה ה-20, אבל בדיוק כמו כנסייה ביזנטית, כולל קירוי של עצים ורעפים. שונה מאוד מכנסיית הבשורה שהיינו בה, שהיא כנסייה מודרנית, עם הבטון הזה, מה שנקרא הברוטליזם, כן, של שנות ה-60, שאיתו הרבה מבנים נבנו בארץ. כל זה מאוד מאוד שונה מהחוויה שאנחנו נחווה כשניכנס עוד. דבר אחרון, לפני שנים לא מעטות, כמו שאתם יודעים, היה כאן אירוע קשה, שריפה, שהוא חלק מ... לצערנו, מסע שמתנהל בשנים האחרונות כנגד אתרים וגורמים נוצרים, ועדי כאן באותו יום, זה היה פשוט מחזה מדהים, קשה מאוד. כל האזור הימני, מהכניסה שניכנס, וימינה בעצם נשרף. עכשיו הוא שוקם מחדש, כל מה שאתם רואים כאן זה פרויקט חדש לגמרי ששוקם, אבל הם השאירו את שתי הדלתות עץ הגדולות, המפוחמות, השאירו אותם במקום, בכניסה למנזר שמימין הכניסייה. אני לא יודע אם נוכל להיכנס, בעיקרון זה סגור, אבל אם זה פתוח, אז אני אבוא איתכם להציץ ולראות פשוט את הדלתות המפוחמות שהשאירו אותם כזכר לדבר ש... לחורבן. כן, אז בואו. רק קטע של הטבילה, יש להם את הכנרת פה, למה... אבל נכתרו על ידי החכמים הגרמנים, ובעצם החיבור של ברגע שמצאו את הפסיפה של הנגים הלחם, זה פשוט חיבר אותנו אחד לאחד, זאת אומרת זה ממש מחבר אותנו לסיפור. הפסיפה הזה הוא פסיפה ביזנטית, הלחם הזה. אנחנו רואים כאן את השבעה מעיינות, כן, מסומלים על ידי שבעת הדגים. זה האטריום, אפשר לראות את ה... רק חלקים קטנים של הפסיפס של הדגים והפסיפס הנילוטי, עם אותם. כל השעה זה פסיפס הנילוטי. הימין ושמאל. ימין ושמאל, כן. אני חוזר שוב, הכנרת כל נתיבותיה, שיאת הצבי. קונסטנטינוס, המנצר הגדול, תסרומי המנצר הגדול, ואימו הלנה, שמגיעה לארץ ב-324, ומזהה את מקום הצלב הקדוש, כנסיית הקבר, ועוד שלוש כנסיות שבנות, זה כולנו מכירים במרכז, באזור ירושלים, כנסיית אלוני ממרי, כנסיית המולן, וכנסיית העלייה בשמיים, כנסיית הקבלה. אבל מי התחיל לראות כנסיות ראשונות בגליל? הנה לנו כאן פעם ראשונה שיש לנו עדות ארכיאולוגית לכנסייה כבר מהתקופה הזאת, מהמאה הרביעית, לא מהמאה החמישית-שישית, אלא מהמאה הרביעית. ופה אנחנו נזקקים לסיפור מאוד מעניין, שהיחיד שמספר אותו זה נזיר בשם אפיפניוס, שהוא גם היה הבישוף של סלמיס בקפריסין, והוא מספר על אדם בשם יוסף, שחי בטבריה, והוא היה העוזר של הנשיא, נשיא הסנהדרין בטבריה, יוסף הזה היה עד לסיפור מאוד מאוד משונה, כן, שהיום במחקר כמובן לא מקבלים אותו, אבל ככה מספר אפיפניוס, על כך שהנשיא היהודי בערוב ימיו התנצר. בערוב ימיו קרא לבישוף שהיה באזור
וביקש ממנו שיעשה לו את טקס הטהרה, שהוא אחד משבעת הסקרמנטים, כביכול שהוא ירפא אותו, אבל בעצם הוא בעצם ניצר אותו, והיחיד שהיה עד לזה דרך חור המנעול, היה העוזר האישי הקרוב, שעמד בחוץ והציץ. והקליט, מה שמקובל היום. ואז יוסף יוצא למסע אישי רוחני, שעובר כמה ניסיונות, שישוע מתגלה לה, בסופו של דבר הוא מתנצר. והוא מגיע לקיסר קונסטנטינוס, ואומר לו, אדוני הקיסר, אני מארץ ישראל, אני מכיר את הגליל. אני רוצה לקבל על עצמי משימה שאף אחד עד היום לא לקח על עצמו. אומר לו, קיסר, איזה משימה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה לבנות את הכנסיות הראשונות בגליל, במקום שאף אחד עד היום לא בנה. ציפורי וטבריה, נצרת וכפר נחום. כן, יש פה שני זוגות שאפשר להרחיב על זה, למה ציפורי וטבריה, ששני המרכזים היהודיים של המשנה והתלמוד, נצרת וכפר נחום, שני מוקדי הסיפור של ישוע. הצליח, לא הצליח, קשה להבין את הלשון של אפיפניוס. אפיפניוס מתאר ניסיון לבנות בטבריה, ניסיון שהיהודים במקום מאוד מתנגדים לו, אבל הוא מסיים בסוף הסיפור שיוסף מצד אחד התייאש, פרש לבית שאן, ושם הוא הזדקן, שם אפיפניוס פוגש אותו, משם הוא לומד את הסיפור, אבל שהוא כן הצליח לגמור כנסיות בכפר נחום ובציפורי ובעוד כמה מקומות. באים לכאן החוקרים הגרמנים, רואים את הכנסייה הזאת מהמאה הרביעית ואומרים, זאת הכנסייה שיוסף הקומס בנה. כי אין אף אחד מבלעדיו שיכול היה לבנות. ושמים כאן איקונה של יוסף הקומס. וכשאמרתי שאני רוצה לראות משהו ולא ניגשתי, כי ישוע אמר, הרבה אנשים, יש איקונה של ישוע, איקונה של מרים, אבל מאחורי האיקונה של ישוע, אם נהופכים אותה, אז פשוט קשה להגיע לשם, יש את התמונה של יוסף הקומס. התמונה המקורית, כן. הוא הפך להיות גם קדוש, קדוש לא בדרגה גבוהה, אבל יש, לא תאריך, נדמה לי זה 22 ביולי, שזה היום, כן, לכל קדוש יש יום, אז זה היום שלו. סנט ג'וזף פרום טיבריאס, זה אדם קדוש, והוא בנה את הכנסיות בגליל. נכון או לא נכון, נכתבו על זה הרבה מחקרים, וגם אני העבד הקטן עכשיו התחיל לכתוב על זה איזה עבודה, אבל זה סיפור. זה סיפור, ולכן כשמורה דרך וזה, מגיעים לכאן, בואו נראה לכם את הכנסייה של יוסף הקומס. יוסף הקומס הפך להיות איזה מין דמות כזאת שמדברים עליה. אז זה הסיפור של המאה הרביעית, ראינו את הכנסייה של המאה החמישית, ואני רוצה בעצם לסיים את התחנה שלנו כאן, בעוד אתר שאנחנו פשוט לא נגיע אליו, שנמצא כאן מעלינו, והוא אתר של הר האושר. התחלתי לדבר עליו קודם, ואני אחזור על זה שוב. הר האושר. ישוע צריך להציג משנה חליפית. הוא מסתובב כאן, אז מעבר לריפוי חולים, והחיית מתים, ועצמי צהריים וכו'. אוקיי, מה אתה מוכר לנו? מה אתה מספר לנו? מה התורה שלך? אז הסיפור הזה של הדרשה על ההר, היא מופיעה בשתי גרסאות. מקום אחד זה דרשה בעמק, מקום היותר ידוע ומקובל זה דרשה על ההר. אני אקרא רק את הפסוקים הראשונים, כי זה כמה פרקים, זה מאוד ארוך, אני קורא ממתי. והכיר אותו את המון העם, והיה על ההרה. וישב שם, ויגשו אליו תלמידיו, ויפתח את פיו, וילמד אותם לאמור, אשרי עניי רוח, כי להם מלכות השמיים. אשרי האבלים, כי הם ינוחמו. אשרי הענבים, בעין ובב, כי המה ירשו ארץ. אשרי הרעבים והצמאים לצדקה, כי הם יסבאו. אשרי הרחמנים, כי הם ירוחמו. אשרי ברי הלבב, כי הם יחזו את האלוהים. אשרי רודפי שלום, כי בני אלוהים יקראו. אשרי הנרדפים על דבר הצדקה, כי להם מלכות השמיים. כמה אשרי? שמונה אשרי. ולא יקרא, אבל באמת איגריה מתארת, כן, כאן נמצא ההר שממנו דרש האדון את דרשתו. באמת נמצאה כאן, ממש כאן מעלינו בהר שמתחיל לעלות מעבר לדרך כנסייה ביזנטית או מתחם ביזנטי. אבל בתקופה המודרנית, במאה ה-20, כן, בשנות ה-30, מגיע לכאן איזה מסדר איטלקי ואדריכל בשם ברלוצ'י, שמי שמכיר אדריכל מאוד מאוד ידוע, בנה הרבה כנסיות, פרנציסקני, ומחליטים לבנות כנסייה למעלה כאן, בראש ההר, לא במקום שארכיאולוגית מזוהה כמקום הדרשה, כן? כי אם ישו דורש כאן, במקום של הדשא לאלפי אנשים, והוא רוצה קצת לעלות כמו מדריך טוב למקום גבוה שכולם ישמעו, הוא לא יעלה עכשיו הליכה של מאות מטרים,
אלא הוא יעלה פה על הגבעה הקטנה, איפה שבאמת מצאו את השרידים, אבל לא נתעלם מהעובדות, כן? החליטו שער אושר זה שם למעלה, בנו כנסייה, וכנסייה הזאת היא מאוד מיוחדת בעיצוב שלה, שוב, מקוצר הזמן, לא נבקר, אתם מוזמנים לבקר, והיא בנויה בצורה אוקטגונלית. זאת אומרת, שמונה צלעות מתומן, כרגיל בבנייה העתיקה, כשיש לי כנסייה מתומנת, זה נקרא מרטיריון או כנסייה הרכזית, היא מיועדת לזכור איזה משהו שקשור במרכז. כאן זה נבנה כשמונה בגלל שמונה פסוקים של האשרי, שהם נחשבים כסמל יסוד בתפיסה הנוצרית. בסדר? אז זה הסיפור של הר האושר. השעה 11, מצוין. ואני חושב שבעצם אנחנו רוצים עכשיו לסכם את הסיפור הזה. הנקודה הזאת בחרתי שנבקר בה, כי היא מאוד מאפיינת באמת את מצד אחד גם את סיפור הניסים שישוע עושה, והוא עושה עוד הרבה ניסים, וגם מצד שני על ההזדמנות ייחודית מאוד לראות קצת, כאומר, ארכיאולוגיה שמשוחחת עם הבנייה של הכנסייה המודרנית, כנסייה ביזנטית יפהפייה, מדהימה באותנטיות שלה, מבחינת האלמנטים, וגם הפסיפס, הלחם והדגים. בסדר? אז אנחנו, שאנחנו עושים עכשיו, 11:15, פחות או יותר, אנחנו רוצים מכאן לנסוע לתחנה הבאה שלנו, שגם בה אנחנו נשאר כשעה, וזה כפר נחום. עכשיו, כפר נחום יש כמה אתרים, אנחנו מדברים על כפר נחום הפרנסיסקני, כן? שהוא האתר הראשון במסגרת הכפרי נחום שאנחנו פוגשים. מי שפספס את הכניסה לכפר נחום הפרנסיסקני, יגיע לכפר נחום האורתודוקסי ולגן הלאומי של רשות הטבע והגנים, ואז הוא ידע שהוא פספס. בסדר? זה האתר השני בדרך לגשר ארי. אז נוסעים מכאן, שימו לב גם לטיילת שרצה לאורך כל הדרך, ובכניסה, אחרי שיש מסעדה למצד ימין, יש פנייה לכפר נחום הפרנסיסקני. כשמגיעים לכפר נחום הפרנסיסקני, יש בכביש, יש חנה גדולה לאוטובוסים, ומין שער שרק מכונית פרטית יכולה לעבור בו, אנחנו נעבור בו, נמשיך עוד 200 מטר ונחנה במקום של המכוניות הפרטיות. יש מצד ימין שירותים ב3 שקלים או משהו כזה, ונכנסים פנימה, גם הכניסה נדמה לי עולה 5 שקלים, וכשנכנסים פנימה, רואים את המתחם הזה, כפר נחום, רואים את הבית כנסת מהגיר הלבן, מצד שמאלה בית כנסת יש חורשה עם עצים ומקומות לשבת, שם אנחנו נתרכז. בסדר, אני אגיע לשם, אפיל את המכשיר מיד, רואים שנכנס שיפה גם את המכשיר, רבע שעה, משהו כזה.